העברתי עכשיו את אחד המפגשים הכי חשובים לחבר'ה שאני מלווה למציאת עבודה. מפגש בנושא חוסן מנטלי. תקשיבו, כשאתם מחפשים עבודה, אחד מהדברים הכי חשובים שאתם צריכים לזכור, שזה שאתם לא מתקבלים למשרה, זה לא אומר עליכם כלום. זה לא אומר עליכם שאתם לא טובים, זה סך הכל אומר שמישהו התאים יותר. זה לא אומר שאתם צריכים לעבור תפקיד או לעבור בכלל תעשייה. זה לא אומר עליכם כלום. חברים, מה שחשוב זה להמשיך ולהתמיד ולקבוע שגרות ולקבוע הרגלים שבאים ומקדמים אתכם למציאת עבודה. תפסיקו לחשוב שבגלל שמישהו אחד אומר לכם שאתם לא מתאימים, זה אומר עליכם משהו. זה לא אומר שום דבר. זה הדבר היחידי שזה אומר, שמישהו התאים יותר. יום טוב.